מציגים ילדים ומבוגרים. סרטים מצוירים דוברי עברית. שמעת? ראית? סרטים מצוירים דוברי עברית. במחירים מפתיעים עכשיו במבצע מהסרטים. מגוון ענק של סרטים וכל אחד להיט. שמעת? ראית? להשיג בחנויות. חברת קלאסיקה לתת ואולפני זאון בשיתוף IAC אריה סבן גאים להציג סדרות איכות דוברות עברית. אגדות ילדים. קושי סמבו. בת הים הקטנה. הסנדלר והגמדים. השטיח המעופף. עלי בבא ו-40 השודדים. החתול במגפיים. היפהפייה הנרדמת. שלגיה ושבעת הגמדים. סינדרלה. שלושת החזירונים. הברווזון המכוער. הזאב ושבעת הגדיים. כיפה אדומה.